בקיבוץ, בכפר, בקרב, זהו זה ולא אחר. אל תהיה הוזה, אל תהיה כזה, קום וצא מזה, קום וזהו זה, באוויר הזה שאף לא חסה, זה חור שאם תרצה גם אתה תוכל לשנות את סוף המחזה. וזהו זה ולא אחר, מים סוף עד ים כנרת, בקיבוץ, בכפר, בקרת, זהו זה ולא אחר. זהו זה. מה קורה? תביא. תן את ה... זה, כן. אוקיי, תגידי מוכן. רגע, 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 שנייה, עוד רגע. מה קורה? חמש. איפה הקפה? שלוש, שתיים, אחד. על הבוקר ישראל. על הבוקר קובי. על הבוקר ישראל. ולפני שנתחיל, נפתח כהרגלנו בתקציר חדשות. ישראל על הבוקר. כן. נראה שמסתמן רוב להצעה של חלק מחברי הכנסת לבלות את מיכאל גורבצ'וב לתפקיד שר החקלאות בממשלת ישראל. חבר הכנסת פלצמן הגיש הצעת חוק פרטית שבה תוכל אישה להצביע לבחירות רק במידה ותוכיח והיא שהיא גבר. ולידיעה האחרונה, תלונות רבות של אזרחים הגיעו אלינו לאחר הופעתו של גורי הלר אתמול בטלוויזיה. האזרחים טוענים שרכבם נהרס והתכווץ ומבקשים ותובעים את רכבם חזרה. כך נראה רכב של אחד האזרחים אחרי הופעתו של גורי. זה היה מודל 92, אוטו נפלא. ובכן, אנו מקווים שהנזק יתוקן. עד כאן מבזק החדשות שלנו אליך, בוקי. כן. ובכן, לפני שנמשיך, התבקשנו להודיע שחדשות הטלוויזיה באנגלית ישודרו מעתה לא בשעה 17:30, אלא בשעה 16:42. בדיוק. אוקיי, לפני שנתחיל את התוכנית, נעבור, איך שומרים, לשחרור העצמות, כרגלנו בקודש, להתעמלות בוקר כלילה. אל רומן וסימון, בבקשה, כן. נתחיל בחימום, ידיים לצדדים, לרדת למטה, כיפוף ברכיים ולשבת על הרצפה. בכלילות לאחוז את הרגליים ולהתכופף אל הרגליים. ועכשיו... כל אחד יכול לעשות את זה, עבר את רגליך מעל הראש. כן, לשבת ישיבה פשוטה. את הרגל להכניס מתחת לבית השחי. אפשר לעשות את זה תוך כדי שתיית הקפה בבוקר. ועל הרגל הפנויה לעמוד. ועכשיו... ועכשיו תרגיל, להעביר כמובן את הרגל השנייה גם כן, עם רגל אחת שם גם הרגל השנייה. ובהליכה פשוטה אפשר ללכת לעבודה. זהו תרגיל אגב שחוסך הרבה מקום באוטובוס. ומיד נקרא לאבשלום לתרגיל הבא, תודה לרומן וסימון. אבשלום יראה לנו קצת מה שנקרא סטרצ'ינג קל. כל אחד יכול לעשות, אפשר לעשות את זה בזוגות, רגליים על הראש, לגרד את הראש ולרדת חזרה לרצפה על אמות הידיים ובקלילות רבה לשים את הרגליים על הראש.
אם הסבא והסבתא גרים איתכם, גם הם יכולים לעשות את זה. ואבשלום יראה לנו איך אפשר פשוט להתגלגל אל העבודה ולחסוך את הכסף של האוטובוס. בבקשה. ואחרון חביב נקרא לגולן. יא. יא, בדיוק. חיזוק המפרקים, ותודה רבה לאבשלום. זאת הייתה התעמלות בוקר שבאמת כל אחד יכול לעשות. ואחרי התעמלות בוקר, מה יותר טבעי מלשמוע את שלומי שבת? מה קורה? קום, קום, יש תוכנית. אוקיי. מה קורה? או! אחרי שחילצנו את העצמות, בואו, בואו, נמצא איתנו. נמצא איתנו באולפן. אדם שמקדיש את מיטב זמנו ויומו לקליטת עולים חדשים, אני רוצה להזמין, אני אומר בוקר, על הבוקר.
ליצחק גגש. בוקר טוב, יצחק, על הבוקר. על הבוקר, על הבוקר. ובכן, התחלת במזון, המשכת בכתיבה, עברת לתכשיטים, ועכשיו אמנות. איך, הכיצד, מדוע? ובכן, אני הגעתי לאמנות, דרך זה, שאני ראיתי שבאמת אלפי עולים, ברוכים בכישרון, וכישרונם מתבזבז. אז אני החלטתי לצאת בתוכנית חדשה. שתאפשר, פשוט מאוד תאפשר לאותה... פשוט... תאפשר לאותם עולים... תאפשר לאותם עולים להתפרנס בכבוד. אני... ממה שאני מבין, אתה הזמנת עולים לאולפן. אני הזמנתי עולים לאולפן. בוא, אולי ניגש לה... הייתי רוצה שלקרוא להם הנה... שמאל, ימין, שמאל! רגע אחד, מכחולים, שלוף! סייר! הנה הם פה והם נהנים מזה. כן, מר גגש, סליחה. איזה נושאים הם מציירים? בעיקר מה? דומה? מה שהם רוצים, האמת, מה שהם רוצים. הם יכולים להחליט על... בוא נראה. אולי באמת נראה שניגש. הם החליטו, על דרך המקרה לחלוטין, הם החליטו לצייר הפעם נקניקים. בוא נראה, הנה, איוון מצייר שוק. שים קצת יותר שום בשוק, איוון. איוונוביץ', אתה איתי? מנחה יקר, אתה איתי? איוונוביץ' שמצייר לו סלמי, שים עוד טיפה פלפל שחור, 100%. ומשום מה, איוונוב מצייר שום ונקניקיות. כל אחד, כמו שאתה רואה, זה נושאים אוניברסליים, שכל אחד מצייר באמת מה שהוא רוצה. בוא נאמר שאתה ממש אדם הומני, תאמר לי. ההומניות היא דרכי בחיים. אני מתאר לעצמי שהתמונות האלה הם רכוש של החבר'ה האלה פה, העולים החדשים, הם יכולים... לא, הם לא רכושם בדיוק. אני, מטעמים הומניים, אני שומר אליהם את התמונות, ובעצם התמונות הן רכושו של כל מי שקונה את התמונות האלה ממני. אתה יודע מה? זה יפה. לא, זה יפה של דבר, זה... אולי כדי נפלא. אגב, הם מציירים לא רק דומם, כמו שאתה רואה, הם גם מציירים חי. הם מציירים, למשל, אותי בכל יום שלישי, הם נורא אוהבים לצייר אותי, מאוד מאוד. הייתי רוצה לפנות... בוא נעבור אולי... לציבור, הייתי רוצה לפנות לציבור... כן, מהר, להזמין אותו. מהר, בקצרה. הייתי רוצה להזמין את הציבור לתערוכת פסלים, שנערכת במחלקת הסלטים שלנו. הפסלים מפוסלים. מאיקרא, סלט איקרא, סלט טונה ולאם. בוא נעבור לטיול בטבע. בוא! יש לי... אני באוויר? רבי. מוסרים לי שיש התפתחויות בברית המועצות, נעבור מיד אל כתבנו בברית המועצות, אליך מיקי זרפין. ובכן, מיקי, אליך. האם אתה שומע אותי? עבור. מיקי? מיקי זרפין, אליך, האם אתה שומע אותנו? מיקי? מיקי, האם אתה שומע אליך, מיקי? מה אתה עושה בארץ? אני בפרינציפ הייתי צריך להיות בברית המועצות, רק שחסרים שם הרבה דברים, קפצתי ארצה לעשות קניות, אין שם כלום. זאת אומרת, אין שם כלום, זה מרכז העולם ברית המועצות עכשיו, איך אתה יכול להגיד אין שם כלום? מה קורה באמת שם? ספר. מדפים ריקים, תורים ארוכים, האזרח הקטן ברחוב אומר, אולי תהיה הפיכה, אולי אפילו יפילו את גורבצ'וב. גורבצ'וב התפטר אתמול. מה אתה אומר? מה זאת אומרת? זאת אומרת, זה בגלל המהפכה. איזו מהפכה? זאת שהייתה ב-19 לאוגוסט. ב-19 לאוגוסט? כן. הייתי בקניות בברלין, אני מצטער, לא הייתי. הצבא, ילצין, כל ה... מה אתה אומר? ילצין, אתה יודע, ילצין. ילצין? מי זה ילצין? שליט ברית המועצות החדש, שליט רוסיה, יותר נכון. מנהיג. מה אתה מדבר? מה קורה שם? אולי אתה יכול לספר לי, אני צריך לשדר כתבה היום בטלוויזיה בערב. מה קורה? תתחיל. תן גז, דבר, מה קורה? תודה שאתה
מה קורה? כל הזמן מקימים. הייתה מהפכה. מהפכה. לפני שנמשיך, אני רוצה להודיע הודעה שהגיעה זה עתה על שולחננו. שינוי בהודעה שמסרנו בתחילת התוכנית. החדשות באנגלית ישודרו מעתה לא בשעה שאמרנו מקודם, אלא בשעה 3:44 לפנות בוקר. ובפינת הצרכנות נמצא איתנו כאן אורח, סלאבה גמירנוף. שלום סלאבה. שלום, שלום, בוקר טוב, על הבוקר, בוקר. סלאבה הוא איש של המצאות, סלאבה הוא איש של פטנטים. אפשר לומר שסלאבה הוא איש. סלאבה, מה יש לך בתיק? בתיק יש לי פה את הבייבי שלי, זה הבאתי איתי מרוסיה. אתה שירדת ב-17 שנים האחרונות כמדען בכיר בקור בבודבצ'וויל. איפה? בבודבצ'וויל. ברנצ'וויל. 17 זה מוגזם, אני הייתי on and off, מה שנקרא, הייתי משרת שנתיים ואחר כך מקבל איזה קולאפס קטן, התמוטטות, לוקחים אותי לבית, מה קוראים לזה, נרגע, בית נרגע. מרגוע. בית נרגוע. שם מקבל זריקות, קצת שוקים ומחלים. חוזר, בא, הולך, זה עד שפיטרו אותי. וכשפיטרו אותי לקחתי איתי את הבייבי שלי, זה המותק שלי. זה דבר, אתה יודע, אם אני, איך קוראים את זה, זה שלי. מה זה בדיוק? מה יש לך בתיק? יש לי פה, אני הבאתי לראות בייבי, זה ככה דבר קטן שעשיתי לי בצ'רנובקיז. אתה רואה, זה הבייבי שלי. מה זה? זה, אם זה אף באוויר, אז יש פה עשן, החברים שלי רואים עד שם את העשן, אומרים סלאבה עוד פעם עלה קקי, להשתגע. זה פצצת אטום? זה, מה זאת אומרת, מה זה נראה לך? בוודאי שזה פצצת אטום. רגע אחד, איך הוצאת דבר כזה מברדיבריג'אן? ברדיבריג'אן. ברדיבריג'אן. לכל ילד יש שם כאלה בבית. אני לקחתי את שלי, פשוט זה טורבו. אתה רואה, שני אלה, זה עוד נותן לזה... זה מוכן להפעלה? זה מוכן... לבום טראק? בום, כן. מה אתה קורא? זה לא, אני לא צוחק איתך. זה פצצה אטום באמת, קונבנציונלי, זה לא... מה? אתה לוקח דבר כזה, אתה לוחץ את זה פה, ופעמים. כבוב, כבוב, אין לך מה לקפוץ. לא יודע למה זה לא עובד, מה קרה פה. אם זה היה מתפוצץ, לא היה עוזר לך כל הקפיצה. רגע אחד, נבדוק את זה פה. איי, כלום לא עובד פה. לא קשוב, על הבוקר ישראל, להתראות. המזל שנשארתי בחיים בעזרת, איך שאומרים, הטכנולוגיה הרוסית. ובכן, כעת כרגלנו נעבור לשידור ישיר מהצפון. אליך, הצפון. על הבוקר ישראל, נמצאים כרגע אי שם בארץ, בין הגבול לקיוס של סימה. האור שעולה ברגעים אלו קיבל זה עתה קבוצת חיילים שחזרו זה עתה מעבר לגבול. סגן רי שלום, אני מבין שאת ההוראות בקשר קיבלתם ישירות מהרמטכ"ל. כן, בוקר טוב, על הבוקר, כן, שלום, כל טוב. אפשר לומר שאנחנו קיבלנו את ההוראות מהרמטכ"ל ישירות. הייתה פעולה משולבת, פריצה של כוחות אוויר וקרקע. אנחנו, היה לנו חיפוי של סמכת"ש וסמרל"ש. ואפשר לומר שהפעולה בוצעה כמו שצריך לבצע פעולות באופן כללי בצה"ל. אני מבין שהמשימה הצליחה. אפשר לומר שהמשימה הצליחה ב-100%. זה אולי עוד מוקדם לומר על השפעתה של המשימה, רק בעוד 10-20-30 שנה אפשר יהיה לדבר על העובדות האמיתיות שבשטח. ובכל זאת, מה אתה כן יכול לספר לנו? לא הרבה. אפשר לומר שפרצנו מעבר לקווים ולקחנו כמה אנשי מפתח. בעצם למה לדבר, ואולי נציג אותם. תביאו את השבוי, חבר'ה. עזב כבר, מה יש לכם? מה, תפסיק אתה. אלי, מה אתה עושה פה? אני השבוי. איזה שבוי, חבר'ה, זה אלי, הבן של סימה מהקיוס. אני השבוי, אתם לקחתם אותי. מה זאת אומרת לקחנו אותך, אלי? באתם בחושך ולקחתם אותי, נו, מה פה הקטע עכשיו? רגע אחד, אבל מה עשית מעבר לקווים, אלי? איזה מעבר לקווים בראש שלך, בחטרה, בקנט יושן בקיוקס.
ואתם הייתם באים ככה בחושר, דרכתם על הקרמבו, נחלכתם אותה וזה, קשרתם אותי, זה כל הבלגן, מה הקטע? על מה אתה מדבר? אנחנו הלכנו ככה, ככה. ככה, הגעתם לקיוקס, נכנסתם, אחר כך עשיתם סיבוב עוד פעם בקיוקס, ומי ישלם לי על הקרמבוים, בחדרון? קודם כל הייתי רוצה לומר, להצביע, רק רגע, רק שנייה אלי, הייתי רוצה לומר לך שהפעולה היא, מחשב את תנאי האור, השטח והגשם, עם 100% הצלחה, אני חושב שאנחנו נחזור על הרבה פעולות כאלה, ועתיד עם ישראל מותנה בפעולות כאלה. אוקיי, חבר'ה, קדימה, אנחנו פושטים על אקו, מוכנים? כן, תודה. אנחנו חיילים טובים! אנחנו חיילים טובים! לוחמים מעבר לקווים! לוחמים מעבר לקווים! בטעות תפסנו יהודים! בטעות תפסנו יהודים! בוא נתפוצץ את מי שצריך! בוא נתפוצץ! רונן, מי ישלם לי על הקרמבו? רונן, מחת רונן! מי ישלם לי על הקרמבו? בניגוד לידיעה ששידרנו מקודם, מהדורת החדשות באנגלית תשודר מעתה בהמשכים. ביום ראשון נשדר את קיצור החדשות, ביום שלישי את עיקרנו, ביום חמישי את סיכומן, וכעת נחזור לנושא שהתחלנו בו. האנשים שהפכו את שיחות הטלפון לשיחת היום, החברים מבזק. אליכם, רבותיי, אליכם. בוא, אתה רואה? זה כל הזה, זה הדור הישן של הכבלים, אתה רואה כל הקרקצים האתרובים? זה דור הביניים, אתה רואה, עדיין נווה? וכאן הגענו לדור המיקרוסקופי, זה כבלים קדישים מקנדה. לא בסדר, בואו נתחיל לעבוד, קדימה. אז תן לי בבקשה שיחה ממתינה. תעזור לי, נדי. הנה. תודה רבה. ועכשיו, בכובע קראי. לאיפה? את הכבל של הכובע קראי, לשכור טוב. תודה רבה. אחלה. עכשיו תן לי עוד ממתינה. הנה. תודה רבה. והכובע קראי. לאיפה? נדי, בוא נתרכז. כל פעם שאני אומר, כובע קראי, אני מתקבל לכבל, בגור. איך זה שאני השתגעתי, התבלבלתי. קדימה, תן לי עוד אחד ממתינה. תודה רבה, יפה. ועקוב אחריי. לאיפה? בוא נדמר, אני רואה שאתה לא במצב של ריכוז. יש לי פה שני סנדוויצ'ים נדרים. תיזהר, נדי. איזה סנדוויץ' אתה מעדיף? מה זה משנה? לא משנה לך. קח את זה. תודה רבה, זה עם ביצה? אוי, זה לא יאמרת שלא משנה לך. לא משנה, אבל עם ביצה. יאללה, בתאמות. תודה לך, נדי לך. אנחנו עושים היסטוריה. פשוט היסטוריה. זה את זה, אנחנו היקידים, כמה אנשים יש בבזק? שהרבה מאוד אנשים בבזק. הרבה, נכון? יש חיים ויונה, יש מרים מהמזנון, יש אלי ודני, יש מושי ואיציק מהנהגים. הרבה. הרבה, מה זה? לא צריך לספור את כולם, אבל יש הרבה אנשים. אלפי אנשים, נכון? אלפי, מאות אפילו. בדיוק. ואתה חדש את הרבה נבדין המרכזניות. זה ברור. מכל המאות האלה, הראשונים והיקידים שמקבלים את השיחות הממתינות והעקוב אחרי הראשונים בארץ, זה אנחנו, נדיה, אתה ואני עושים היסטוריה, אתה לא גאה? זה כבוד גדול. למה אתה לא אוכל את הסנדוויץ'? לא טעים מנליון, לא טעים לאן. אין לי כבר כרגע, בוא נגמור לעבוד היום, נראה לי יום קשה גם ככה. קדימה, עקוב אחריי. הנה, רגע, הנה. לא ביקשתי את הגוטים האלה עכשיו, עקוב אחריי לפה. עקוב אחריי, קדימה. עקוב אחריי, עזוב את הס... לפני שנמשיך, אני רוצה לתקן ידיעה ששידרנו מקודם בעניין המהדורת החדשות באנגלית, ובכן, המהדורה תשודר מעתה בספרדית. מדי יום בשעה 19:00 ברדיו ברשת א', ובואו נצטרף לצלם על הבוקר שיצא אל השלג. נפשי לצפון, מגולן עד חרמון, מהעמק ועד לרמה, יעלה בו השיר לעדי לעמוד. שלום, כמו לכניסה. חופשי חבוב, חופשי. וואלה! כן, תמלא. 20 שח אם אפשר. רגע, מה זאת אומרת? אמרת שזה חופשי. כניסה חופשית למדינה, להסתובב בכלל באופן כללי, אבל פה באתר יש לנו הוצאות. אה, זה 20 שקלים, בבקשה. כן, תודה. תודה רבה.
תאמר לי, כמה עולה שיעור סקי? חופשי, אנחנו רוצים שכל העמידה זה חינם, זה לא, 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 לא. וואלה. טוב, אז כמה עולה הסקטים האלה, להזכיר אותם? 3 שקלים 1. אז אני אתן לך 6 שקלים ותיתן לי 2. 50. מה? 50 שקלים, חבוב, קדימה. איך, אבל אמרת שאחד זה 3 שקלים, אז איך זה יוצא? אחד זה 3, השני זה 47. זה 3 שקלים, והנה, זה 100 שקלים, מגיע לי 50 שקלים עודף. לא, לא, אני משאיר את זה אצלי, כי אתה סתר גם נעליים. זה בסדר, אל תדע. גם נעליים צריך, נכון, תאמר לי, רגע, איך אני מגיע לאתר? בכל זאת, אני לא אתאפס על כל ההר הזה. האתר, יש לך פה רכבל, אתה עולה על הרכבל וטס איתו למעלה. כמה זה? 10 שקלים. הלוך חזור 10 שקלים. הלוך, הלוך, הלוך. אז איך חוזרים? הקופצים? עוד 60 ש"ח ואתה חוזר. בבקשה. תודה, חבוב, תודה. טוב, אז כמה זה המקלות האלה? חייבים אותם, את המקלות האלה שאתה מחזיק? כן, כן. כמה זה? 350 שקל. בבקשה. איפה השירותים פה? איפה השירותים? רק רגע, השירותים זה שם. טוב, אז אני אלך. תודה רבה. סליחה על השאלה. כן? פיפי או קקי? זה אומרת, אדוני, זה לא עניינך, אני חושב. לא, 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 לא. כמה זה עולה? 18 ש"ח ריבוע. נגמר לי הכסף, אני מצטער, אדוני, אני אתאפק, וזה הכל. גם הזמן נגמר לך. מה זאת אומרת? אנחנו מחכים פה ל-250,000 מבקרים בשעה הקרובה. כן? יאללה, יאללה, קדימה, באת, ראית, נהנית? זוז, תן לאחרים ליהנות. קדימה, צפוף פה. רק אחד... יאללה, קח מתנה. פעם הבאה שאני אבוא, אני אשלם לך בסדר. זה חצי, זה רק... להתראות. 12. אלף שיר לצפון מגולן עד חרמון, מהעמק ועד לרמה. ונמצא איתנו באולפן עכשיו שלום מוסטפה. ול... אתמול קנינו, לא קנינו אתמול. ולשלום יש סיפור שאפשר לומר... עלול לעניין גם אתכם בבוקר זה. שלום מוסטפה, שלום לך. אולי חלף, שרק חלף. מוסטפה! כן. היינו... אם אפשר, ספר לצופים את סיפורך המעניין. וואלה, טוב. אני הייתי עומד ככה ברחוב, ברחוב טזיגוב, ואני הייתי ככה מדבר לעצמי. והייתי אומר מוסטפה, הייתי אומר מה? ככה, ככה, דיברתי, פתאום בא שוטר, אמר לי, אתה עצור. אמרתי לו, למה עצור? אז אמרתי לשוטר, לא לעצמי, כי הוא אמר לי, אתה עצור. אז הוא אמר לי, כי אתה מדבר עם האויב. טוב, לקח אותי ככה לתחנה, דיברתי עם הקסים, הקצין הגבוה, אני 2 מטר לפחות. דיברתי איתו, ודיברתי גם עם עצמי, וככה הוא ראה שאני מדבר עם עצמי, וואלה, אמר לי, זה אמר לו החפר שלו, זה מזנון, ככה, ואמר לו, תלך, והלכתי הביתה. זאת אומרת שבסך הכל הכל נגמר בסדר גמור. אלחמדוליללה, הכל בסדר, וואלה, צריך לקנות בסים. לא, קנינו אתמול בסים, למה לקנות בסים? אבל שלום מוסטפה ולסיפורו המעניין. הייתי, לא. תודה רבה לשלום מוסטפה. חלף, יש חלף בבית? שלום. שלום! מה שלום? תודה רבה לך. תודה רבה. מה שלומך? אתה מדבר איתי עכשיו? לא, אני מדבר איתי, אני אוהב לדבר איתי, לא איתך. בוא נדע, הכל בסדר, אז נלך למכולת או לא נלך למכולת? לא, אני יודע, בשביל מה נלך למכולת? היינו במכולת אתמול. אז מה, אולי צריך עוד חלף, נשים במקרר חלף, לא? לא, בשביל מה צריך עוד... וואלה, שלומי שבת, שלומי שבת, רגע, שלומי שבת, לא, אני לא מדבר איתך, אני מדבר איתי, שלומי שבת. זה כל כך עצוב, כשאת איתי ואני מרגיש לבד. זה כל כך אבוד, אבל לא יכול להביט בך מהצד. ברגעים קטנים חשבתי שאת מרגישה, אבל לא אמרת מילה. זה בדמיוני, ואולי אני מחפש את מה שאין בך. הכל שונה, לא שאשתנה, מנסה להיות איתך, כן. להיות לבד קשה לי, שנינו להחליט, זה הפחד שמשתיק. כמה קטנים אנחנו שונים אנחנו זה מזה. מי אוהב אותך?
סולח לך, מי מבין אותך כל כך? מה קונה אותך? מה מוכר אותך? מה שובר אותך כל כך? בסלון שלך יש קיר מלא בזיכרונות, הדמעות שבך חונקות. או, כמה קטנים אנחנו בעולם הזה. עכשיו לחבק אותך, לאהוב אותך ולחיות איתך, ואפילו אם הדברים סתומים, לא יכול שלא לבוא. כי כמה קטנים אנחנו בעולם הזה, כמה שונים אנחנו זה מזה. זה כל כך עצוב כשאת איתי ואני מרגיש לבד. מבזק קצר לפני שנמשיך. ובכן, בעקבות דיווח החזאי על טפטוף קל שהחל בצפון והתפשט למרכז, מרכז הארץ כמובן, החליטה המשטרה לא להסתכן. ובכן, הכביש של רחוב הוורד בפתח תקווה לא נסגר. כל שאר הכבישים בארץ סגורים כמובן. ובאותו עניין, אותו נושא, העירייה מוסרת לכל הלכודים בביתם עקב השיטפונות שהיו ועקב השיטפונות שיהיו, מוסרת העירייה אהלן וסהלן. אל דאגה, אנחנו וליבנו איתכם. ולפני שנמשיך, אני רוצה לתקן ידיעה ששידרנו מקודם. אם כן, מהדורת החדשות באנגלית של הטלוויזיה הישראלית לא תשודר, והיא תתפרסם מעתה מדי יום בעיתון נש אסטרנה. לפני שנמשיך בתוכנית, כרגלנו, על הבוקר נרגע בסרט מרגיע, סרט פסטורלי בטבע, שוב יצאה המצלמה שלנו אל הטבע. ובכן, התחלנו בספורט ונמשיך בספורט, כמו שאומרים. נמצא איתנו כאן באולפן הפרשן שלנו לכדורסל, גל בודי, דרובי, ברודי. שלום. שלום. אור בוקר דרל. אור בוקר. ובכן, גל, אתמול כולנו צפינו במשחק הניצחון של מכבי תל אביב נגד ציפון הזוגרה. אולי נעיף מבט, אולי נעיף מבט במשחק לרגע אחד. בסדר, בואי נראה לנו מלבט בכל המשחק הזה, בואו נעשה גרוע. מה אנחנו יכולים לראות פה? אנחנו רואים פה את כל השזרק הרגילו לבריבן של הבסקט ששם את זה מאחורי, שהוא לוקח את ג'אמפ שמה שזרק מקודם בראשון הוציאו שלה, שזה חולצות יפות, כן? של הבן, של הבקר, כל הדבר הזה, של הכל ריברלם. ובכן, יש בעיה. מהי הבעיה? הבעיה היא שלא לוקחים את ריברלם את הגול הבסקבול, שלוקחים את זה משריפות, לוקחים את זה משריפות פיבות, שהוא שם את זה בכדור, שמקמות ג'אמפסי, זורק את זה בכדור, מהחולצות שהן יפות כל כך. וכל הדבר הזה שלו, אבל בארץ, אין את המשמעת שהייתה לי בחולים בשביל קורץ עם מכבי, שהולך על המליניאק שלא דרק אותי מתוך הדבר הזה שלא מקורי. ובכן, אפשר לומר שהצדק איתך במידה מסוימת, מסוימת מאוד. אני רואה את זה כאן בצורה כאן. מה יקרה, גל, בשבוע הבא? מה יקרה? אפשר לומר, בשבוע הבא יש לנו
הולכת למשחק של יכול להיות שמקום הזה. זורק על הפריצ'ר של הכדור, והבסקטבול בישראל שיכול ללכת מהמפה לא אומר... יקיריי, לפני 30 שנה הוקמה הטלוויזיה החינוכית. הייתה לי את הזכות לשרת בחיל הטלוויזיה החינוכית תחת פיקודה בהתחלה של רישה ואחרי זה רבות ונפלאות אחרות. עשינו את זה וזה ועשו עוד תוכניות נהדרות שאני לא זוכר את שמן כי אני עבדתי בזה וזה ולא ידענו שיש עוד תוכניות. האמת היא שהיה נפלא ואני מקווה שימשיך לכם להיות נפלא. זה המקום הראשון מבחינת טלוויזיה שהיה לאנשים, אומנים, מנחים, שחקנים ואולי אפילו מפיקים נעים לעבוד בו. מקום שלא הפך את העבודה לסבל, מקום שהעריך אנשים, וכתוצאה מזה יצאו ממנו לעולם הטלוויזיה הישראלי אנשי המקצוע הטובים ביותר שקיימים. מאוד נהניתי. לא הייתי פה אם לא הייתי שם. מה אני יכול לומר? יישר כוחכם. התוכנית שלנו היום תחזיר אותנו אחורה אל כל התוכניות הגדולות של האנגלית של פעם. שלמה הן לא חוזרות גם היום? למה? שריף גודמן, אינגליש, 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 I love saving people. כל הקלאסיקה, מיס קפלן, מיס דינג דונג, דינג דונג, אתם זוכרים? זה פשוט לא יאמן. אני כל כך, כל כך אהבתי את התוכניות האלה. היום אנחנו נארח כאן את הבמאי האמיתי שביים, את מי שביים את התוכנית של השריף, של שריף גודמן עם בטמן בטמן. אנחנו נפגוש גם את הבמאי, אתם זוכרים זה שהפסיק, אוקיי, קוט, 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 עם המגפון, אנחנו נפגוש אותו. מה הוא עושה היום? אתם תוכלו לראות את זה היום. בקיצור, יהיה מקסים ומרגש. להתראות. חוש! I never saw a purple cow. I hope I never see one. But I can tell you right away, I'd rather see than be one. How would you like it if every day in the week was Tuesday? Oh, stop it, Dr. Half-Baked. Don't talk like that. Where do you get all your crazy ideas? I often get good ideas in my sleep. When you can count something, one, two, three, then you ask how many do you see? Something strange? Me? Oh, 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 oh. Who? When you speak of people, use the pronoun who. When you speak of people, the pronoun who will do. People, I can't stop saving people. I don't mind saving people. איך בא לי הסוס. מה הבעיה? קיקסטן! קיקסטן! How are you? בסדר גמור. איפה סקוטרמן? סקוטרמן הלך לעשות בייביסינג למיס קפלן. כן, שמענו על זה. אולי אתה יכול לעזור לי, יש לי בעיות עם הסוס. עם הסוס? מה זה אומר? זה בטח האלטרנטור. מה זה האלטרנטור? לא יודע, אין לו מושג. אז למה אתה סתם אומר דברים? אתה לא יודע. סתם, לעשות רושם. מה הבעיה? אולי קרבורטור, משהו? לא, לא, זה אגוזים. אגזוזים? לא, לא, אגוזים, אגוזים. כל היה עובד על אגוזים? בטח, איזה שאלה. כל הסוסים, הכל, המכוניות, הכל אגוזים. מה הקטע שלך? ברצינות. אנחנו רוצים לעשות את זה. הייט, קאט! סטופ בנגינג דוז טינגס! זה אמיתי. לא מאמינה. הוא אמיתי. קאט! קאט! סטופ! סטופ! Don't you remember? I told you to stop moving the scenery when they get off their horses.
And I told you to stop turning the fan at the same time. Stephen Bing! Right. You. How are you? Very well, thank you. How are you? Fine, thanks. זיתי ואני רמה. אתה במאי של הבמאי. זה ברוך ורטהיים, אתה יודע? חבוד. הוא הבמאי של רוב סדרות הטלוויזיה באנגלית. רגע, איך נולד השריף? אתה חייב להגיד לי. התסריט היה כתוב בשביל ילדים קטנים. סתם, תסריט כזה סתמי עם הדקדוק, מה שהיו צריכים ללמד. ועבדתי על זה 3 חודשים. לא יכולתי להגיע לשום רעיון מעניין וכו'. אז אמרתי לאסטל פרידמן, שהייתה מפיקה, אמרתי לה, קחי את זה בחזרה. אני לא יכול לעשות את זה, אני לא יודע מה לעשות עם תסריט כזה. זה כל כך לא מעניין, כל כך לא דינמי. לא, אתה חייב לעשות, יש לנו טיים לימט, אתה חייב להוציא את זה בתוך חודש, אני יודע מה. חזרתי הביתה בלילה אחת. פתאום, רעיון באמצע הלילה. קיבלתי רעיון על המרבון, הרעיון הזה ללכת עם אנשים מבוגרים יותר. הבאתי את זה לתסריטאי, הוא אז היה בקיבוץ בצפון, ברמת דוד או משהו כזה, בבית שאן. באתי אליו ב-6 בבוקר, הוא היה עוד היה בביג'אמה, אמרתי לו, לו, הוא היה בחור אילם, בחור נפלא. אמרתי לו, רעיון, קאובוי, וסטרן, אדלטס, no children. Continue. Allow it to continue. Then order everyone to sit down. Everyone. Sit down. Yes, ma'am. ואיך אתה הגעת ל... זה מה שרוצה לשאול? באמת, תשמע לך, זו פרט. ביקשו ממני לבוא לעשות טרינה, אז באתי. אז עשיתי סדרה של English, English, English. היית צריך לצעוק בבחינה? לא, דווקא לא. מה שהם רצו לראות, אם הייתי יכול לשחק ילד קטן, מפני שבזמנו אירב ואני עשינו חלק מהסדרה שעשינו, היה ששנינו היו משחקים שני ילדים. My sister is smarter than your sister. I have a sister who is prettier than your sister. Oh, no, you don't. Yeah? Yeah. I don't have a sister. אתם בכלל, אתם מודעים לזה שיש קטעים שפשוט הפכו לקלאסיקה שכולם מצטטים עד היום? יש אנשים שאני עדיין פוגש ברחוב שמכירים את הקול שלי או את הפנים שלי. אז כנראה השפענו על איזה 5 דורות של תלמידים. בטוח. סך הכל, כל התוכניות האלה היו באמת תוכניות בידוריות. אני ככה התייחסתי לזה בתור ילד, אבל אחר כך, כשגדלתי, הסתבר לי שלמדתי מהם המון. באתי לדעת איך אתם התייחסתם לתוכניות האלה, כאל תוכניות לימוד, תוכניות בידור. שניהם ביחד. הלימוד הכי יפה זה בתוך הבידור. שאתה לא מרגיש שאתה לומד. קמרה, רולינג. Late scene, the schoolhouse. Want you to learn. Action. Good morning, Sheriff Goodman. It's about time you got here. Now get on your horse and rescue Miss Ding Dong. I enjoy saving people. I don't mind saving people. Sheriff Goodman did it again. Now I can stop running away from Burton Badman. Cut! Cut! Stop! Stop! Bartender, I'm thirsty. What would you like? I'll have a glass of milk. Thank you.
the center of town. Look, everybody's here again. They are eating. They are eating. They are eating. They are eating. We are here in the center of town. I have a laffa. This is my kaffa. You have a laffa too. Shishlik ve'amba, pilpel ve'gamba. One for me and one for you. Where, tell me where. It's El Hadouka in the village square. I enjoy eating Crembo. I never stop eating Crembo. You take the one, give it and put it on the mangal. La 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 la. There is one, give it. Give the four, she put in the three. Shishlik in the two, steak I'm in the one, kababi, some babi, babi, babi. It's your barbecue. Oi, oi. La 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 la. Hafla, this is Hafla. Come and eat b'hafla. I'm Zozo. I'm Yeshli. And I am Jacques. I am the Frenchman from the Mizak. I'm Beethoven. I'm Zaleg. We're Arsene. And Mr. Love Left Four. I'm Judy Surprise. She's Judy Surprise. I'm waving mangal. She's waving mangal. I'm eating shawarma. She's eating shawarma. And putting batzal. And putting batzal. I enjoy eating cottage. I never stop eating cottage. Here we are in the center of town. Look, everybody's here again. They are eating, they are eating, they are eating. Kulam eating, we are in the center of town. Shalom lekulam. מה אומרים לכם השמות? רוזי ניומן וגבי אוטרמן. אומר לכם משהו? אחרי שאני אגיד לכם מה הם עשו, כמה זה יגיד לכם. גבי אוטרמן ורוזי ניומן הם גבי ודבי. גבי ודבי, אתם זוכרים? גבי ודבי עם המג'יק טיקה, זוכרים? אתם יודעים שהרי דיברתי איתכם תוכנית שעברה, שעל כל התפקידים בוצעו על ידי בן אדם אחד בדרך כלל בטלוויזיה. זוכרים שאמרתי לכם שפרנץ' שדיפרטם זה אותו אחד, איתן גולן וזה. גבי היה פעם דן מדן ועדנה, ואותו אחד. הוא היה קטן, גדל, הפך לגבי. גם דבי לא תמנה ידה בחומוס. גם דבי. גם דבי, אחרי שהיא הצליחה בגדול בתוכנית של גבי אנד דבי, תוכנית שלה ושל גבי, היא קיבלה כמעט טוקשו, היא קיבלה את התוכנית שלה, גבי אין הספיטול. Is our secret. Don't tell anyone, okay? Yes. Let's go. Ready? Yes. What happened? I don't know. Are you hurt?
No, I'm not hurt. Where are we? We're in the junkyard. כל הנוסעים לישראל בטיסה 778, נא לעלות למטוס. סליחה, תיקון. בשל תקלה טכנית, טיסה זו נדחית בשעה. באמת, איזה מין מקום... למה אתה לא מסתכל לאן שאתה הולך? איזה חוצפה. ממש חוצפה של אנשים. אני לא מאמינה. אני לא מאמינה. גבי. גבי, אני כל כך התגעגעתי לך כל השנים האלה. לא התגעגעת אליי בחזרה? תגידי לי, מה את רוצה ממני? גבי, אתה לא מזהה אותי? תעשי לי טובה. One day at the zoo with elephant, lion and kangaroo. One day at the zoo with a K-sara, sara. Whatever will be. Look, עזוב את השקלים, עזוב את הכסף. זה אני, זה אני, דבי. גבי! דבי! גבי! דבורה! טיסה 778 לישראל נדחית בשעתיים בשל תקלה טכנית. לכל הרעבים, לחמניה ושוקו יחולקו במזנון. צריך לחכות. תגיד, מה עשית כל השנים האלה? חלטורות. פה ושם. כן. הלכת לבקר את ההורים? איזה הורים? ההורים שלנו, מה זאת אומרת איזה הורים? מה זאת אומרת ההורים שלנו? אנחנו זוג, לא? לא, אנחנו אחים, לא ידעת? טיסה 778 לישראל נדחית למחר בבוקר. מזרונים יחולקו באפסנאות. אוה, עד מחר. מה נעשה, גבי? מה אנחנו הולכים לעשות? אילו רק היה לנו המג'יק סטיק, זוכרת מהסדרה? למה אילו? יש לי אותו כאן. אני שמרתי אותו מזכרת מהימים שלנו בחינוכי. וואלה? תראה. אתה רואה? תעשי. תחזיק את המעניין אם זה יפעל, אוקיי. גבי, where are we? What are we going to do? גבי, where are we? What are we going to do? תגיד לי, את עושה את זה בכוונה, ידבה, אנחנו באותו מקום, את לא לחצת חזק. אה, זה כנראה לא פעל. תסתכלי לי, את נשת אומרת, where are you? אנחנו באותו מקום. אוקיי. Gabby, where are we? What are we going to do? I'm afraid. את יכולה להיות, I'm afraid, אבל אנחנו באותו מקום. את לא מבינה איזה ידבה, אנחנו באותו מקום. זה חתיכת קרש, לקחו מאיזה עץ זית קרש, ועשו ממנו מג'יק סטיק. אנשים עובדים על ילדים בעיניים, את מבינה? איך זה יכול לעבוד, תגידי לי, איך זה יכול לעבוד שאני אלחץ על המפה ואני יכול להיעלם? תגידי לי, חתיכת ענף, תגידי לי. אתה יודע מה? עץ של... איך זה יכול לעבוד? אנשים עובדים עלינו בעיניים. אתה מאוד צודק, זה שערוריה ואני הולכת להתלונן על זה, זה פשוט נורא. למה אילו? גבי. מה? אני קפץ לחנות שמסתרקשת, אתה רוצה שאני אביא לך משהו? כן, אני צריך one melon, two bananas, three apples, and I put it on the shelf. לא. דני. Yes, Miss Kaplan. דני. Yes, Miss Kaplan. Danny, my name is Thelma. Call me Thelma. All right, Miss Kaplan. Oh, the onion rings on the pizza are nice. They look just like wedding rings. Miss Kaplan. Yes? Please. Yes? Please. Yes? Please. Give me a piece of pizza. Miss Kaplan. Yes? Miss Kaplan, please marry me. What did you say? Marry me. Be my wife. That's all right, Miss Kaplan. Daddy, call me Mrs. Golan. Yes, Miss Kaplan. Ah.
center of town. Look, everybody's here again. We are shopping. They are walking. We are eating. They are talking. We are here in the center of town. I have a package, this is my package. You have a package too. I have a package, this is my package. One for me and one for you. I have big packages, small packages, telegrams, papers and cards to sign. Where, tell me where? At our post office in the village square. Stop! I told you to stop or stop. Ho, ho, ho! Is that all? One mango. Oh, yes, I nearly forgot. One mango. Near the six, potatoes near the five, tomatoes near the four, carrots near the three, apples near the two, bananas near the one, melon on the shelf in Mr. Cashdown's store. Neighbors, yes, we're neighbors. We are also neighbors. Benny, I'm Hannah, we're mother and son. I have your letters and I have fun. I'm happy, I'm fine. You're happy, you're fine. I'm smiling today. You're smiling today. I'm waiting for you. You're waiting for us. Susie, surprise. Susie.